יום חמישי הוא יום שאנחנו מקדישים לסיפורי מורשת, לסיפורי גבורה, לסיפורים מההיסטוריה הישראלית. אם אתם צופים בערוץ, ואם אתם פה, אתם כנראה צופים בערוץ, בטח ראיתם לאורך כל יום הזיכרון קטעים שאופיר עזרת שלנו עשה על סיפורי גבורה לאורך תולדות מלחמות ישראל. והנה אנחנו אומרים לו שלום שוב לאדם שבאמת נולד פה באולפן הזה כדמות טלוויזיונית, ועולה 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 ועולה. מה קורה? ברוך השם, בוקר טוב, שלומך, בוקר טוב, אדם. שבח לאל גם אצלי. מה אתה מביא לנו היום? יש מבצעים שאתה שומע עליהם, זאת אומרת, את השמות, אתה אומר, כאילו, מה הקשר בין השם לבין המבצע? יגידו לך, שמע, זה מחשב שפולט שמות, אין קשר בין המאורע לבין השם, מה הקשר בין תרנגול 53 לחטיפת המקם המצרים, מה הקשר בין ברדס לבין לבנון. אבל יש מבצעים שזה תופס. כשאתה לומד את העומק שלהם ואתה שומע את השם, שמע, זה מתאים. לצורך העניין, הצגת תכלית. הצגת תכלית זה בעצם מבצע מאוד מאוד גדול, מאוד יקר שמדינת ישראל עושה, כדי להגיע לבן אדם אחד. ונחזור טיפה אחורה כדי לקבל קצת רקע. מתחילת שנות ה-70 הוא חתום על הפיגועים הקשים ביותר. אני מדבר על פיגוע בנהריה, אוטובוס הדמים, אלון סבוי, אוטובוס האימהות בדימונה. בשנת 1985 השב"כ מקבל ידיעה שחליל אל-וזיר מתכנן פיגוע מאוד מאוד גדול, והשוני זה בעצם, זה מעורב גם מטרות אזרחיות וגם מטרות צבאיות. אבו ג'יהאד. לימי, עוד מעט. ואותו חליל אל-וזיר הוא בעצם מספר 2 של ערפאת, והוא מקים את הזרוע הימית של הפתח. הוא רוכש בעצם שני ספינות מסחריות בינוניות כאלה, והוא דרכם אמור בעצם, הוא לוקח כל מיני לוחמים, מחבלים למיניהם, הוא מאמן אותם אימונים מאוד מאוד מסיביים, ברמה של צלילה ושחייה וצליפה וקרב מגע וחבלה. קומנדו ימי כזה הוא מקים. אה? מקים מין קומנדו ימי. הוא מקים קומנדו ימי ברמה גבוהה, זאת אומרת, זה לא ילדים שזורקים אבנים ששמים עליהם חגורת נפץ ותרוץ לתוך מקום או מאדם. וזה חיילים ברמה מאוד מאוד גבוהה, והשב"כ יודע את זה, מעבירים את זה למוסד. המוסד מקים כוח ימי, שבעצם התפקיד שלו זה בעצם לאתר את אותם שני ספינות, והוא מצליח לתעתע במודיעין הישראלי, והוא בעצם גורם להם להרגיש שאחד הספינות זה מונלייט. כוח של לתעת במבצע הזוי לגמרי, חודר לשם, לאלג'יריה, נמל ענבה, ממלכד, מפוצץ, אבל זה הספינה לא נכונה. הספינה עם 20 מחבלים בבטן הספינה בדרך לארץ. אברהם בן ששון, מפקד חיל הים, בעצם נותן הוראה שהסטילים יפתחלו בגבולות מדינת ישראל 24 שעות. זאת אומרת, אין מצב שאין כוח ימי שלנו. הם מאתרים את ספינת טיבריוס, פותחים עליהם באש, הם מגיבים באש, הספינה מתפוצצת, הם תופסים 4 מחבלים ששורדים את אותו פיצוץ, והשם הזה עולה פעם נוספת. אבו ג'יהאד. עכשיו, אבו ג'יהאד, בכינוי שלו זה אבי מלחמות הקודש. בקהילת המודיעין יש לו שם אחר לגמרי, ראש הנחש. ופה בעצם מגיעים להחטא, זה נגמר, צריך לצאת לפעולה. אבל לא יודעים איפה הוא. בשנת 1988 המוסד הישראלי בעצם מאתר אותו בתוניס, בשכונת וילות מאוד מאוד יוקרתית, מאוד פסטורלית ככה על חוף הים, על החורבות של קרתגו העתיקה, והוא אומר, שמע, בגלל החגורת אבטחה הצמודה שיש עליו, אנחנו לא יכולים להגיע אליו בתור מוסד. הם פונים לראש אמ"ן, אמנון ליפקין שחק, והוא אומר, שמע, צריך לערב את המטכ"ליסטים. קוראים למשה בוגי איילון, הוא אז מפקד סיירת מטכ"ל, והוא אומר, אני לוקח את זה עליי, אין דבר כזה, משהו שאפשר לבצע אותו. ואז בעצם פה מתחיל כאילו רצף של אירועים, שככל שהזמן עובר, המבצע הזה הולך וגדל. אני מדבר איתך ברמה כזאת שזה לא סיירת מטכ"ל, זה כבר סיירת מטכ"ל. עכשיו אתה צריך להגיע לתוניס, אתה מדבר על 2,800 קילומטר ממדינת ישראל, אז אתה צריך כבר כוח של חיל הים. עכשיו אם זה כוח של חיל הים, אתה לוקח את שייטת 3 ספינות טילים, אליהם אתה מצרף סטילים, אליהם אתה מצרף את לוחמים משייטת 13, למה כי הם צריכים בעצם להבטיח את הירידה של סיירת מטכ"ל לתוך החוף, והם בעצם הכוח גיבוי במידה בסיירת מטכ"ל, דברים משתבשים שם. אתה לוקח את חיל האוויר, זאת אומרת, יש לך מטוסים של בוינג שמחפים לך באוויר, יש לך שני מטוסי קרב שנמצאים לך שם, יש לך את אמ"ן, מודיעין, 8200 וכולם בעצם מתאמנים לקראת היום שבו מקבלים את הפקודה להגיע לתוניס. בעצם מושי בוגי מקים צוות בסיירת מטכ"ל, שבעצם מי שהמצביא או הפרויקטור של כל המבצע הזה, זה לוחם על. זאת אומרת, לוחם שההגדרה שלו, הוא לא יודע מה זה המושג פחד. זאת אומרת, בכל הקריירה שלו אין לו פחד.
בשם נחום לב, הוא בעצם בונה בעצם תוכנית שאתה צריך להבין, בגלל שהתוואי שטח הוא לא מוכר ללוחמים, כי זה שכונה של וילות. עכשיו אתה מוקף בעוד ראשים של ארגוני טרור, אתה מוקף בדיפלומטים. הם יוצרים לך בעצם אימונים ברמת השרון, בקריות, בירושלים, במתקן האדם. הם מנסים להתאים את הלוחמים כמה שיותר קרוב למציאות שהם הולכים להיקלע אליה. המודיעין והמוסד כבר מרושת מאוד מאוד עמוק בתוך טוניס. הוא מתחיל להביא למידע המודיעיני ברמה כזאת שלוחם מסיירת מטכ"ל שמגיע לשכונה, הוא יודע איזה מפתח פותח את איזה מנעול. זאת אומרת, רמת מודיעין כזאת. הם בעצם, המבצע הזה יוצא לפועל ב-13 לאפריל. הם נכנסים לים, כל שייטת, שלוש ספינות טילים של צה"ל בעצם יוצאות למבצע הזה, יש צוללת שבעצם מחפה על מקדימה. איזה שנה אנחנו מדברים? 1988. הם מגיעים לשם, באיזשהו שלב יורדים לסטילים, לוחמי השייטת מורידים את הלוחמים של סיירת קל ומגיעים. אבל יש פה בעיה. למה? כי אתה נמצא בתוך שכונת מגורים. עכשיו, זוכר שדיברנו על אביב נעורים? אביב נעורים הייתה בעצם אותה בעיה. עכשיו, מה שעשו באביב נעורים, הם לקחו לוחמים מסיירת מטכ"ל שהתחפשו לנשים. אז נחום לב אומר דבר כזה, אני צריך להגיע לבית, אסור שיזהו אותי, ובטוח יש שומר מקדימה. הם לקחו לוחם בשם יוחאי, ילד בן 20, בלונדיני, עיניים כחולות, פנים חלקות, מלבישים אותו כמו בחורה. ואומרים לו, אתה הולך עם נחום לב, הבן זוג שלך. אתם תגיעו לשומר, תשאלו איך מגיעים לאיזשהו סוג של מלון, הוא יפתח בכם, יפתח את הדלת, אתם יורים בו. עכשיו, הם רצו לדעות שהתחפושת עובדת, כי בשורה התחתונה צריך להאמין שיוחאי הוא בחורה. אז הם שלחו אותו לקניון איילון. ואמרו לו, אם יתחילו איתך בגברים, סימן שהתחפושת שלך עובדת. הוא הולך ומצליח. הוא מגיע לשם בעצם באותו יום, באותו לילה עם נחום, מגיעים לשם, פותחים את הדלת, תוך שניות יורים לו בראש, יוחאי מסמן לבוגי, יש אישור יציאה, הם מגיעים לשם, פורצים את הדלת, מכסים כל מי שנמצא בדרך, צוות אחד, הצוות של יובל בעצם יורד המרתף למטה, מכסה את השומר, במקביל עוד צוות עולה למעלה לקומה השנייה, אבו ג'יהאד בעצם שומע כל מיני רעשים, הוא תופס את האקדח שלו, בא לפתוח את הדלת, מזהה את הלוחם שלנו, הוא יורה, מפספס אותו בשנייה, הוא מקבל 8 כדורים, הוא נופל. עושים סריקות בבית, ועד באיזשהו שלב בעצם לוקחים את אשתו ואת הילדים, שמים אותם בתוך קבוצה, ובוגי אילון נותן את הפקודה לצאת החוצה. עכשיו, שאני אומר לך את כל המבצע הזה, שזה אומר סיירת מטכ"ל, שייטת 13, יוחאי, מאבטח, לוחם, נכנסים קדימה. כמה זמן? אתה מדבר מהנחיתה על החוף. אני מדבר מהשלב שבו בעצם נחום לב יורה על המאבטח הראשון שנמצא בתוך הרכב, מחוץ לבית, בראש. נראה לי 3-4 דקות, הם צריכים לצאת. יפה. כל השלב, מהירייה הראשונה עד הפקודה לחזור לספינות, 5 דקות. מטורף. 5 דקות. זאת אומרת, 5 דקות אנחנו כבר לא שמה, ואתה מדבר טוניס. המוסד משתלט על כל תחנת, בעצם על כל הרשת הטלפונית, ובעצם מתחיל לדווח למשטרה על מקומות שלא קיימים. זאת אומרת, הם ברחו לשם, הולכו לשם, כדי שהכוחות שלנו יחזרו אחורה. עכשיו, אתה צריך פה להבין משהו. כאילו, זה לא סתם הצגה תכלית. יש לך את כל חיל הים הישראלי בתוניס. אף אחד לא יודע. סגן הרמטכ"ל, אהוד ברק, נמצא לך בחפ"ק על החופים של תוניס, ואף אחד לא יודע. מטוסי קרב חגים לך מעל תוניס, אף אחד לא יודע. מטוס בוינג שנמצא בלוחמה אלקטרונית שמשבש את כל המקמים של תוניס, נמצא להם בשמיים, רק תרים את הראש, נראה אותם. אף אחד לא יודע. מפקד סיירת מטכ"ל, נמצא לך בכוח משני, בתוך תוניס, בתוך הווילות, שתבין, השכן של אבו ג'יהאד זה אבו מאזן. עכשיו, היה פה איזה דיבור להוריד אותו, אבל מישהו במוסד אמר, תקשיב, אני בוניתי פרופיל על יד, אין לי זמן להסתכל מסביב. לא כל אבו יש לו אותו רמה. ואבו ג'יהאד אותו אני צריך להוריד, ולכן כל האנרגיות הולכים עליו. זאת אומרת, אף אחד לא יודע. יש לך 10 לוחמי שייטת על החוף. לוחמי סייד מרושתים בתוך תוניס ברמה כזאת, שאני לא אתפלא אם מושקעים נדלן בעיר הזאת גם. אף אחד לא יודע. כל הצבא הישראלי נמצא לך שמה, ואף אחד לא יודע. כמה זמן אמרנו, לוקח להתאמן ולהכין מבצע כזה? מספר חודשים. עכשיו, תבין, כאילו, לא היה... זה מדהים, אתה מדבר על 5 דקות של פעילות, אבל כמה זמן לפני זה עושים עבודת שטח. אז זה בדיוק, עבודת שטח. עכשיו, היה אחד שיבוא ויגיד, שמע, כל העוצמה הזאת, על בן אדם אחד? כן. כאילו, באיזשהו מקום, תגיד, צה"ל? אתה שולח את כל חיל הים, חיל האוויר, יחידות מובחרות, 8200, את המוסד, על בן אדם אחד, אבל אני אגיד לך משהו, וזה העוצמה של העם היהודי. לחסל את אבו ג'יהאד, לא יותר מ6 לוחמים, וזה 4 יותר מדי מסיירת מטכ"ל. כל הצבא הזה, למה הוא קיים שם? למה הוא הגיע? כדי לדאוג שהשישה חיילים האלה יחזרו הביתה. על כל תקלה שלא תבוא, על כל בעיה שלא תהיה, יש לנו כוח גיבוי שנותן פתרון לכל אחד. למה? כי אף אחד, אבל אף אחד מהחיילים שלנו לא נשאר מאחור. פיר עזרד, תענוג, תענוג. אתם רואים מה זה? רק בערוץ 14. אין את זה בשום מקום אחר. את זה?
את זה, את האיש הזה, את התוכן הזה, אין בשום ערוץ אחר בישראל. זה הכל. אם אתם צופים בערוץ הזה, אתם יודעים למה עכשיו. תודה. אני רגע מרימה את הלסת שלי שנשמתה פה, מדהים, סיפור מטורף. איך שאתה גם מספר את זה. הוא מספר סיפורים מדהים.